זה לא סוד שהמצב הסוציו-אקונומי בקריית שמונה הוא לא מהגבוהים בארץ. למרות זאת, משרד הרווחה עדיין מעדיף להפנות אוכלוסייה חלשה הזקוקה לפתרונות דיור דווקא לעיר הצפונית בישראל. ראש העיר ניסים מלכה הפנה מכתב זועם לשר הרווחה, שי גרלר מוסיף פרטים. ישראלים רבים ממעמד סוציו-אקונומי נמוך עברו בשנים האחרונות לקריית שמונה במטרה לברוח ממחירי הדיור המאמירים במרכז הארץ. את המהלך מוביל משרד השיכון, אבל לראש העירייה ניסי מלכה זה כבר נמאס. משקעת הרווחה היא לא עומד בעומס, לא מבחינת תקנים, תקנים של עובדים סוציאליים, וגם לא מבחינת כלכלית תקציבית. יש אוכלוסייה חלשה שמסתובבת ועוברת מעיר לעיר לעיר לעיר, אבל היא לא עוברת מעיר חזקה לעיר חלשה, היא עוברת מעיר חלשה לעיר חלשה לעיר חלשה לעיר חלשה. אם אני רוצה לשרת את התושבים שלי, אני פוגע בהם. בגלל אותה אוכלוסייה, לא בגלל שאני דוחה אותה, לא בגלל שאני לא אוהב אותה. אני רוצה אותם, אבל באמת, אני יכולת לתת להם, כמו שאני נותן לתושבי העיר, אבל אני לא יכול, אין לי את היכולת הזאת. פעם אחת האוכלוסייה הזאת מקבלת פחות עזרה, פחות תמיכה. פעם שנייה, האוכלוסייה הזאת לא נתקלת במודל, במודולה של אוכלוסייה חזקה, שאלה היא תרצה להידמות. רק לאחרונה מתבררים מימדי התופעה. לאחר שנוצר מחסור בדירות ציבוריות בעיר, פנו נציגי משרד השיכון אל מכללת תל חי ודרשו לפנות מבנים. קיבלנו מכתב שמודיע שסטודנטים שגרים במעונות בדיור הציבורי יצטרכו לעזוב בסוף השנה כי רוצים להכניס אוכלוסייה מהדרום שהיא יותר חלשה. אני חושבת שזה מצב שהוא מאוד מאוד בעייתי, זה מצב שאסור לנו לקבל אותו. שיעור העוני בישראל הוא מהגבוה מבין המדינות המפותחות, כך לפחות על פי הדוח האחרון של ה-OECD. לפי נתוני הביטוח הלאומי מצטרפים מדי שנה כ-60,000 ישראלים למעגל העוני. ומה דעת תושבי קריית שמונה על מהלך משרד השיכון? במקום להביא אנשים שיחזקו את העיר, אנשים עם ילדים, עם פוטנציאל גבוה, עם אנשים שנותנים עבודה לתעסוקה לאנשים פה בקריית שמונה, שהרבה מהם אין להם עבודה, מביאים אנשים חלשים שהם צריכים לדאוג להם. תביא לפה אנשים חזקים, הם ימשיכו לעלות למעלה ואותך יקבירו למטה. לסיון אוויר, גם לנו אין ספק שעל המדינה לסייע לאוכלוסיות החלשות, אבל חבל שהחבר'ה במשרד השיכון לא עשו בדיקה מקיפה קצת יותר, כי אחרי הכל, לפגוע בפריפריה זה תמיד הכי קל. הפתרון היחידי זה לשבור את שוק ההיצע והביקוש, ולשכן אוכלוסייה כזאת בערים חזקות, בערים שיכולות לתת מענה אמיתי. גם משרדי הרווחה לא מאשרים לנו תקנים נוספים, ונותנו תקציבים נוספים בגלל זה. כן, וזו עוד תגובת דובר משרד השיכון אריאל רוזנברג לטענות שהועלו בכתבה. בעקבות הטענות הנחה מנכ״ל משרד הבינוי והשיכון את יחידות המשרד כי מעתה ואילך לא יפנו זכאים ממרכז הארץ לרשויות בנגב או בגליל שחלקן חלשות ושאינן מסוגלות לשאת במעמסה נוספת של טיפול במשפחות מוחלשות וקשות יום. בנוסף הוחלט כי דירות פנויות בפריפריה אשר אינן מאוכלסות למעלה משנה ימכרו, וייעוד התמורה יהיה לרכישת דירות לטובת הדיור הציבורי באזורים בהם יש ביקוש. כך לשון תגובה.